שלום לכם. שמי עמית שליט, ואני שותף בתחום המיסוי הבינלאומי ואחראי על מחלקת מחירי העברה במשרד BDO זיו הפט. בעולם גלובלי ותחרותי, כאשר יזם בוחר לבצע פעילות רב-לאומית, או כשקבוצה פועלת מחוץ לישראל, השפעת מערכת המס יכולה להוות יתרון או חיסרון, שכן, אם אתה יצרן ישראלי המתחרה מול יצרן סיני על ליבו של לקוח אירופאי, שיקולי המס בישראל ובחול והוודאות המיסויית משפיעים על יכולת התחרות והרווחיות שלך. בשנים האחרונות, רשויות המס וארגון ה-OECD הכריזו מלחמה על תכנוני המס הרב-לאומיים. למשל, באמצעות התמודדות ממוקדת עם מיסוי תחום המסחר האלקטרוני, מיסוי תחום הקניין הרוחני והוראות לדיווח נרחב בתחום מחירי העברה. בעצם, מה השתנה בשנים האחרונות? אם בעבר הנישום הגיש דוח למס, ומפקח המס היה צריך להתחיל ולחפש ולהבין מה נקודות התורפה המיסויות במבנה הרב-לאומי, כעת על הנישום להאיר בזרקור עבור רשות המיסים את נקודות התורפה העיקריות במבנה המס שלו, וטופס מחירי העברה המצורף לדוח למס הוא דוגמה לכך. אז איך תנהלו את סיכוני המס הרב-לאומיים ותהפכו סיכון מיסוי ליתרון מיסוי לאור כל ההתפתחויות האחרונות בעולם? שם המשחק הוא ייעוץ מבעל ניסיון, אשר ידע לחבר את הפעילויות הרב-לאומיות מכיוונים שונים, כגון מחירי העברה, מכס, מע"מ, מיסוי בינלאומי, ואשר מכיר את השטח המיסוי במדינות השונות. מחלקת המיסוי הבינלאומי ומחלקת מחירי העברה של BDO זיו הפט, בעלות ניסיון של למעלה מ-15 שנה בליווי ארגונים רב-לאומיים וקיום הידיינויות מס רבות עם רשויות המס בארץ ובעולם. נשמח לפגוש אתכם לפגישת ייעוץ ללא התחייבות ולעזור לכם להפוך את סיכוני המס ליתרון אשר יזניק את העסק שלכם קדימה.